והקליפ הזה שאתם רואים צולם ממש בהיאחזות נחל סיני האמיתית. בהיאחזות הנחל בסיני המון דברים יפים ראו בינה, כמו למשל חיילת יחיפה וצרתה מוטלת על כתיפה, ובחצר היו החיילים צולים דגים גדולים על גחלים. המון דברים יפים ראו עיניים בהיאחזות הנחל בסיני, שם כל השרות והדליות והרינו פסעו לאט בתוך שדנת כזו הרינו, עם כל האור וכל הפנאי אשר ראיתי כמו לפני שנות אלף בקיבוץ. אני ממש שפשפתי את עיניי בהיאחזות הנחל בסיני, כשכל השרות והדליות והרינו פסחו לאט בתוך שדרת כזו הורינו, עם כל האור וכל הפנאי אשר ראיתי אשר ראיתי לפניי.